יש פה שתי בעיות מקבילות וקשורות אחת לשנייה. זה גם בעיית המרצים שהם מסיתים נגד מדינת ישראל ומהללים מחבלים, תופעות שראינו ממש בחודשים האחרונים, וגם סטודנטים שהם תומכי טרור. ענת מטר טוענת שווליד דקה הוא השראה. נכון, והיה לנו את נדירה קיבורקיאן באוניברסיטה העברית, שדיברה על זה שצריך למגר את הציונות. ואני רוצה להגיד שרק אתמול, אגב, ראיתי שזה עלה גם אצלכם באתר ערוץ 14, הפגנה שהתקיימה בכניסה לאוניברסיטת תל אביב. עוד פעם עם סטודנטים של סניף חדש באוניברסיטה שקראו לאינתיפאדה, בדם ואש נפדה אותך שהיד, מדינת ישראל היא מדינה רוצחת, אנחנו נראה לה את התגמול עם החרב, כל מיני אמרות כאלה. את הדבר הזה אנחנו רוצים לקדם בחקיקה, לא רק בקוד אדי. פניתם לשר החינוך? אנחנו פנינו לשר החינוך, לצערנו הרב כרגע הוא לא מקדם את העניין, ולכן אנחנו פועלים גם בוועדת החינוך, גם חברת הכנסת לימור סון הר מלך, יש גם את הצעת חוק של אופיר כץ, ביחד עם התאחדות הסטודנטים, נגד מרצים תומכי טרור ונגד סטודנטים תומכי טרור, והדבר הזה הוא בקונצנזוס מוחלט, כך שאנחנו מצפים גם משר החינוך להתחיל מה שנקרא להפשיל שרבולים וסוף סוף להיכנס לנושא הזה, ובאופן כללי גם האוניברסיטאות יש להם תקנוני משמעת, יש שם, אנחנו ראינו עבירות מכל הסוגים, גם ברף הפלילי, עבירות תעבורה, כמובן הטרדה מינית, עבירות של אלימות, ורק הסתה לטרור לא נמצא שם.